רואה איזה מכות. שניהם עם מגן מלא, כמו שאתם רואים, קשה מאוד, קשה מאוד לפגוע, המגן הזה מגן כמעט על כל הגוף. הקסדה של ריין מטרופוליטאי, קסדה גדולה. שלוש מכות. איזה... אתה רוצה להחליף את הנשק? איזה? בטלר, הוא מחליף למגן קטן, בטלר. כמו שאמרתי מקודם, בטלר מגן קטן, אבל ממש קל...